ערב טוב. אני חייב קודם כל להתנצל על זה שאני מאחר. אני בא מהלוויה של אלוף ישראל טליק, איש ענק בקנה מידה בינלאומי, מוכר כאחד ממצביעי השריון הגדולים של זמננו, אדם שהיה לו גם בנוסף לכושר הפיקוד והנהגה שלו חוש טכנולוגי גדול, אדם שפיתח את טנק המרכבה, לעניות דעתי הטנק הטוב ביותר בעולם. זכיתי לעבוד לצידו, או שהוא עבד לצידי בתקופות שהייתי שר ביטחון. הדלת שלי כשר תמיד הייתה פתוחה בפניו, לא מכיוון שאני איש כל כך מנומס ונדיב, אבל מכיוון שידעתי שכשטליק בא, אני עומד לשמוע עצה טובה. וכך נרקמו גם יחסים בינינו. הרצתי אותו כמו המונים בישראל ששירתו תחתיו, וגם למדתי לאהוב אותו כידיד וידיד קרוב. אני לצערי לא נכחתי בדיונים שהתקיימו כאן היום, ולכן ייתכן שמה שאני עומד לומר כבר נאמר, וייתכן שמה שאני עומד לומר לא כך רלוונטי בקשר לדברים שכאן נדונו, אז איתכם הסליחה. ואני רוצה לגשת לנושא של טרור אולי בצורה קצת פורמליסטית. קודם כל בהגדרה שלי, אולי המקובלת, שטרור זה פגיעה מכוונת באזרחים. ובמובן זה טרור זה לא דבר חדש, כבר קיים אלפי שנים. היה לנשק אפקטיבי במקרים מסוימים, ובשנים האחרונות, בעשורים האחרונות, יש לנו מגפה של טרור. אנחנו בישראל אולי היעד המרכזי, היינו אולי היעד המרכזי של ניסיונות טרור, ולכן גם היינו צריכים להתנסות בנשק טרור יחסית חדש. הנשק האולטימטיבי של הטרור זה כמובן נשק הגרעין, לא לזה אני מתכוון, שוב פעם נשק שבכוונתו לפגוע במכוון באוכלוסייה האזרחית, אבל נשק יחסית חדיש שנמצא בידי כנופיות טרור, אנשי טרור בעשורים האחרונים, זה אחד המתאבדים, נשק מאוד אפקטיבי, נשק מאוד מדויק, אפשר כמעט לומר בשפת מפתחי נשק, נשק שיודע להתביית גם מבחינת מיקום וגם מבחינת זמן על אותו יעד, על אותה אוכלוסייה שבכוונת המתאבד לפגוע. גם פה אני מתאר לעצמי שבהיסטוריה היו מקרים של טרוריסטים מתאבדים, אבל התאבדות סדרתית כפי שאנחנו חווינו כאן בישראל לפני כ-10 שנים, לפני כ-20 שנה, משך תקופה של כ-2, כאשר מתאבדים היו מתפוצצים באוטובוסים, במסעדות, במרכזי אוכלוסייה, לפעמים כל יום, לפעמים פעמיים ביום. התקפה כזאת היא בהחלט יש לה את היכולת בנסיבות מסוימות להביא לשסע, להביא לקרע, לשבור את רוח הציבור המותקף, ולמעשה לא הייתה כל ברירה ולא הייתה כל דרך אחרת מאשר לחסל את גל הטרור הזה, דבר שנעשה
במסגרת מבצע חומת מגן, ואני מבין ששאול מופז, מי שהיה שר הביטחון אז, יושב איתנו. והנשק השני הפופולרי בימים אלה בידי אנשי טרור זה רקטות. עכשיו גם רקטות זה לא דבר חדש, הגרמנים השתמשו ב-V2 כנשק טרור בשלהי מלחמת העולם השנייה נגד אנגליה, נשק שהיה מאוד אפקטיבי, אבל כמובן לא יכול היה להיות, ודאי לא בשלב זה של המלחמה, נשק שהוא מכריע. אבל זה גרם לטרור, לטרוריזציה של האוכלוסייה באנגליה, עד שבסופו של דבר הגיעו לאתרי השיגור, ולא הייתה כל דרך אחרת לשים קץ לטרור הזה, אלא פשוט להגיע לאתרי השיגור, וכך להפסיק את השיגורים האלה. מאז הרקטות נהיו נפוצות, יותר זולות, יש כאלה שהם תוצרת בית, יש כאלה שבקלות ניתן להעביר אותם במקומות ששם מייצרים אותם בצורה תעשייתית, ושוב, אנחנו היינו היעד העיקרי של טרור רקטות בשנים האחרונות, גם מהצפון, על ידי חיזבאללה, מלבנון, וגם מהדרום, על ידי החמאס ברצועת עזה. וכאן אנחנו השקענו הרבה מאוד מאמצים, הרבה מאוד כסף לפיתוח מערכות יירוט, ומה שפותח כאן על ידי רפאל, כיפת ברזל, אין לי ספק שזה הישג טכנולוגי גדול מאוד. לו הייתי נשאל כמהנדס אווירונאוטי לפני 25 שנה, האם בכלל ניתן ליירט רקטות מטווח יחסית קצר, הייתי אומר, זה מעבר ליכולת הטכנולוגית שלנו, זה כמו לפגוע בקליה עם קליה, אבל עם ההתפתחות של יכולת החישוב, עם התפתחות של המקם, ועם יכולת טכנולוגית מאוד מפותחת כאן בארץ, אנחנו הגענו ליכולת לפגוע עם קליה, בקליה, במעופו, אבל אני חייב לומר ש... אותה יכולת יירוט שהיא טכנולוגית אפשרית, היא מהווה רק תשובה חלקית. רק תשובה חלקית מטבע הדברים, רק תשובה חלקית לטרור של רקטות. עכשיו אנחנו דנים לעתים קרובות מאוד, האם ניתן להרתיע טרור. ולפעמים אני חושב שאנחנו אולי משתעשים, במושג שאנחנו יודעים להרתיע טרור, יש כאלה שיצביעו על כך שאנחנו כבר הרתענו טרור. יש כאלה שיגידו גם ברגע זה, היות והטרור הוא מסביבנו, גם בצפון והדרום, היות וכרגע לא יורים עלינו רקטות, אז ניתן לומר, לפחות במובן הצר של המילה, כנראה שאנחנו מצליחים להרתיע אנשים שיש להם את היכולת לבצע פעולות טרור באמצעות רקטות נגדנו, והם לפחות ברגע זה, היום לא עושים את זאת. הייתי אומר שכאשר מדובר על טרור, אשר מתבצע על כנופיית טרור, קבוצת טרור, שאין לה תשתית מדינית שבתוכה היא פועלת, כשאין לה תשתית שלטונית שבה היא קשורה, לעניות דעתי לא ניתן להרתיע אותה. אין כל דרך על ידי איומים לגרום לזה שהם את מעשי הטרור לא יבצעו, אם הם מסורים ונחושים לעשות את הדבר הזה. וכאשר אין דרך להרתיע, אז הדרך היחידה לטפל בטרור כזה, באיום של טרור כזה, הוא לחסל אותו. הוא להביס אותו פיזית. ואני שוב מזכיר את הדוגמה שכבר הזכרתי, חומת מגן, כאשר חיסלנו
את הטרור שבא אלינו בעיקר מיהודה ושומרון. ולא הייתה כל דרך להרתיע את הפעילות הזאת באותם ימים. אנחנו מתנסים במשך השנים האחרונות, גם העשורים האחרונים, בטרור שהוא קשור בתשתית שלטונית כלשהו. ואז ברור של אנשי טרור יש שיקולים מעבר לנחישות לבצע פעולות טרור נגד האויב כפי שהם מכנים אותו. ולכן הם מתחילים להיות, הם יהיו גם רגישים להשפעה על אותה תשתית שלטונית שבה הם קשורה, ובמובן זה קיימת אפשרות לפחות תיאורטית להגיע למצב שבו אתה מרתיע אותם מלבצע מה שהם מבחינת היכולת מסוגלים לעשות. טוב, בפנינו שתי דוגמאות. אחד זה חיזבאללה, ארגון טרור, אבל עם קשר בתשתית שלטונית כלשהי, התשתית הלבנונית, שהם חלק ממנה, חלק מהמערכת, מערך הפוליטי הלבנוני, ולכן ברור שלאנשי חיזבאללה יש שיקולים נוספים מעבר לרצון לבצע מעשי טרור נגדנו. הם שוקלים, חייבים לשקול את ההשלכות של פעולת טרור נגדנו על הסביבה שבה הם פועלים והפידבק של הסביבה הזאת נגדם. והדוגמה הטובה של בתקופה האחרונה זה כמובן מלחמת לבנון השנייה. משך לא מעט זמן לא הצלחנו להרתיע את החיזבאללה, היו פרובוקציות, היו פעולות טרור, היו קטשושות בצפון, ובסוף הייתה חטיפה של שני חיילינו, ולפחות נכון לעכשיו, מלחמת לבנון השנייה, שלגבי ניהולה יש לה הרבה מאוד ביקורת, אבל אין ספק שהביאה לכך שהחיזבאללה היום יש לו מחשבה שנייה ואולי אפילו מחשבה שלישית על ההשלכות הפוטנציאליות של חידוש טרור נגדנו על החיזבאללה עצמה והסביבה שבה חיזבאללה פועל. ודוגמה מאוד דומה זה חמאס ברצועת עזה. במשך מספר שנים לא הצלחנו להרתיע את חמאס מלבצע פעולות טרור נגד האוכלוסייה בדרום הארץ. באמצעות רקטות. רקטות זולות, רקטות קטנות, רקטות קצרי טווח, רקטות שלא ידענו לירט אותן. ואם כרגע אין מתקפה של רקטות מרצועת עזה נגד ישראל, אנחנו יודעים שבידיהם היום רקטות עם טווחים יותר רחוקים מה שהיו להם בעבר, וכנראה גם במספרים יותר גדולים מה שהיו להם בעבר, הרי זו תוצאה ישירה של מבצע עופרת יצוקה, כאשר מולנו עמד ארגון טרור עם תשתית שלטונית. ואין ספק שאנשי טרור, אנשי חמאס, כנראה שלא אנשי הג'יהאד האסלאמי או ארגונים קיקיונים אחרים, אבל אנשי חמאס לוקחים בחשבון, ודאי לאור מבצע עופרת יצוקה, על ההשלכות, על התשתית השלטונית שאיתה הם קשורים ברצועת עזה ועצם היציבות ואריכות הימים של התשתית השלטונית זאת כתוצאה מתגובה שלנו למעשה טרור מצדם, ואני מניח שזה הסבר למה שקורה כיום. וגם כאשר הנה לאחרונה, בימים האחרונים, היו פעולות טרור של חמאס, אבל הם היו ביהודה ושומרון. ושם לחמאס אין תשתית שלטונית, ולכן הם חושבים
בצדק שלא בצדק. ימים יגידו שהם יכולים לפעול ולהיות יחסית חסינים מבחינת היציבות של התשתית השלטונית שלהם. כך שלפעמים ניתן להרתיע טרור בנסיבות מסוימות בתנאים שאני הגדרתי. אבל כאשר לארגוני טרור ישנה היכולת לבצע פעולות טרור, וגם כאשר אנחנו דנים במקרים שבהם הם קשורים בתשתית שלטונית כלשהי, ההרתעה, כאשר היא פועלת, היא לא יציבה. ובשינוי נסיבות היא יכולה למעשה להיכשל או לא להיות אפקטיבית. ולכן בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים להסתגל לעתיד ולשאול את עצמנו איך אנחנו מתפטרים מהצרה הזאת, מהטרור, מאיום טרור, מארגוני טרור של רשותם עומד נשק הזה, אולי במשך הזמן ניתן לקוות שהארגונים האלה יתנוונו, ייעלמו. לצערנו הרב בתקופה האחרונה אנחנו לא רואים סימנים לכך, אולי אפילו להפך, הם מתחזקים. ואם זה לא, אז בסופו של דבר כנראה שאין כל בירה אלא פשוט לחסל את האיום הזה. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור ארנס. מישהו רוצה לשאול שאלה, אז זה הזמן לגשת למיקרופונים. ברשותך, אני אשאל אותך שאלה אחת. אתה דיברת על הצורך להביס ועל הקושי בלהרתיע, ואני רציתי לשמוע את דעתך לגבי הקושי להביס והצורך להרתיע, אבל להרחיק את עדותנו למערכה העולמית נגד הטרור, ולא רק בזירה הזאת כאן. מה הערכה שלך לגבי ההישגים, אם יש בכלל, או הקשיים, או הדילמות המרכזיות שצריך היום להתעסק בהם, בהתמודדות עם הג'יהאד הגלובלי, המערכה באפגניסטן וכן הלאה? אני שואל את זה בהקשר, גם כי אותך, שר ביטחון לשעבר, גם כי אותך שגריר ישראל בארצות הברית, מדובר הרי במערכה בהובלה אמריקאית, ונהג הקטר התחלף. אז ההתעניינות המיוחדת היא בהקשר של הערכה שלך, אם אתה מרגיש חופשי לדבר על זה, אם לא, אז זה, אני כמובן אכבד את זה, לגבי מדיניות אובמה, בשונה ממדיניות בוש, בהקשר של התמודדות עם הג'יהאד הגלובלי. האם הוא עושה את הדברים הנכונים? האם הוא הולך לזווית שתביא להתרסקות? טוב, אני קצת נרתע לתת הערכות של המדיניות של מדינה אחרת, של ארצות הברית. נחזור לרגע, קודם כל, להרתעה. אולי לפני שנגיע להרתעה, אנחנו יודעים שהנשיא אובמה חשב לפחות בכל הקשור לאיראן, והנשק הטרור האולטימטיבי, כן, הגרעין באיראן, חשב ושמח על כך שעל ידי הושטת יד, על ידי התעברות, הוא יוכל בטוב לשכנע את מנהיגי איראן לנטוש את דרך הגרעון, ובמובן זה לשים הצידה או לחסל במרכאות את האפשרות שאיראן תגיע לנשק האולטימטיבי הזה. שזה לא עבד, ונדמה לי שהוא בעצמו הודה שזה כנראה לא הולך. שוב, אינני רוצה להרחיב את הדיבור על הטיפול בגרעין באיראן, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות, אבל ארצות הברית היא נתונה במערכה נגד טרור בקנה מידה רחב בעיראק, אולי כבר עכשיו בדרך החוצה, ואת המאבק הזה, את המערכה הזאת עם טרור בעיראק, היא תשאיר לאחרים. קשה להיות מאוד אופטימי ביכולת של האחרים האלה, מהממשלה של עיראק, שעומדת על כרי תנגולת, להתמודד עם הטרור, ובאפגניסטן. ואז אני חוזר שוב פעם לבעיה של ההרתעה. הטרוריסט היחיד
ששם לעצמו כיעד לבצע מעשה טרור, אין כל דרך להרתיע אותו. אין לו מה להפסיד. הוא נשבע לבצע אקט מסוים, הוא יבצע אותו. אלא אם אנחנו נצליח לתפוס אותו לפני שהוא מצליח לעשות את זאת. הדבר הזה גם נכון לגבי ארגני טרור. אם אין להם מה להפסיד, אם אין להם תשתית שבתוכה הם פועלים ובלעדיה קשה להם לפעול, אי אפשר להרתיע אותם. אתה יכול רק לפגוע בהם ולחסל אותם. אני חושב שהמדיניות של ארצות הברית, עד כמה שאני מבין אותה באפגניסטן היום, היא לחסל את הטליבן. ואני לא מומחה לאפגניסטן, אבל יש לו רושם שכנראה לא ניתן להרתיע אותם. להביא אותם למצב שיגיעו למסקנה שלא כדאי להם, שהם רגישים מדי, פגיעים מדי, ולכן לא כדאי להמשיך במעשה הזה. ולכן אנחנו באפגניסטן רואים ניסיון לחסל את הטרור הזה. ברגע זה לא קל להיות אופטימי לגבי סיכוי הצלחה. תודה רבה, פרופסור ארנס. תודה.